Shalom uvracha. Itbakashti mi harav hashuv, Rav Shlomo Ohayon, sheyihye, lechazek, lomar kama milim, lechazek et hatochnit sheyesh lahem lehakim bet kneset, bet midrash, ismach Moshe al shem aviv, harav hagaon, Rabbi Moshe Ohayon, zichrono livracha. Mi kamoni sheikarti oto, כבר מילדותי, היה כבר בחור קצת יותר מבוגר, היה כבר שוחט ובודק, ועם השנים ישבנו ביחד בכולל, למדנו הרבה שנים, ורבי משה היה אדם חשוב, עומד על המשמר, ממש עומד על המשמר, כמו שכתוב לגבי משה רבנו, ויגדל האיש ויצא לחב. משה, הגם שהיה גדול בבית פרעו, ויצא לחב לראות בסבלותם. הוא לא הסתפק לטפל בעצמו, אלא הוא הרגיש שיש לו חובה כלפי אחיו. רבי משה היה ידוע, חוץ משהיה שוחט ובודק מומחה גדול, היה ספרא דדיינא, תלמיד חכם, יושב באוהלה של תורה, אני עוד זוכר את הפלפולים החזקים שהיה אומר בכולל, אבל היה גם יוצא אל אחיו. היה דורש, דרשן נפלא. בכל מקום שהיה מגיע, היה דורש, מחזק, אומר מוסר, דברי מוסר, דברי מדרשים, גמריות, וידע להביא את דבר השם לעם ישראל, לאחיו, וירא בסבלותם, ויצא אל אחיו. ברוך השם, היום קמו בניו, אחים שלו התפרדו, ובראשם הרב שלמה אוחיון. להקים בית כנסת, בית המדרש, על שם אביו ישמח משה, והשם מתאים. מתאים, כי כל השמחה שלו הייתה שמחה של תורה. מה טוב ומה נעים במקום כזה, שזה כבר מקום תורה, אבל שיהיה מקום מפואר. ברוך השם, קיבלו שטח, יש להם קצת כסף, אבל מצווה גדולה לעזור, מצווה גדולה לתמוך בבית מדרש, בית הכנסת, ובפרט בית מדרש ובית הכנסת, שהמשיכו וממשיכים את מסורת אבותינו, שזה עניין גדול, שלא תשכח מפי זרעו. ברוך השם, יש לנו מסורת מאוד מאוד עשירה וענפה. וברוך השם, בניו של רבי משה עדיין זכו לגדול במרוקו, ושאבו משארית הפלטה, עדיין הרבנים שהיו שם, וממשיכים לדרכם. אז באמת, מצווה גדולה היא לעזור בכל מה שאפשר. לגייס כספים, לעזור להם להקים את בית המדרש הזה, המקום החשוב שממנו תצא תורה, תצא אורה בעזרת השם, ובפרט בירושלים, הר חומה, מקום ממש שמשם בעזרת השם, כמו שכתוב, כל בתי כנסיות, בתי מדרשות, בחול, בחוץ על הארץ, עתידים לעלות לארץ, כל שכן, בתי כנסת ובתי מדרשות של ירושלים, ממש מתקרבים יותר, ובזה שאנחנו בונים ועוזרים לבנות בית מדרש, בית כנסת בירושלים, כאילו עוזרים לבנות אבנים אבנים של בית המקדש השלישי, ברוכים תהיו שכל אחד יעשה כנדבת ליבו ויותר אפילו, כדי לעזור ולהקים את בית המדרש הזה החשוב, עד שנזכה לביאת גואל צדק. ואין דבר הכי חשוב שבניו של רבי משה רוצים לכבדו אפילו לאחר מותו, אבל כמו שכתוב במסכת תענית, יעקב אבינו לא מת, מה זרעו בחיים אף הוא בחיים. נתפלל שזרעו ימשיך ולא תמוש התורה בעזרת השם, מפי זרעו וזרע זרעו, כמו שכתוב, כל מי שתלמיד חכם, בנו תלמיד חכם, בן בנו תלמיד חכם,
חזקה שהתורה לא תזוז, בעזרת השם יצליחו, ואני מברך את כל התורמים, שהקדוש ברוך הוא יעזור לכם, שעל ידי המצווה הזאת, שנזכה לקרב את ביאת הגואל במהרה בימינו, אמן ואמן.